חזר המאץ', אוקיי? לא כל כך. אחד מהשחקנים קיבל דידוס. כן. זה מה שאנחנו רואים פה. אז אני אחזור לשדר את התרנגולת בבננה. אה, נכון. הסבדלק. אוקיי, אני לא כל כך מודע למה שהולך פה. השחקן של השני לא חוזר. כן, נראה לי אני פשוט אביא להם שרת אחר. אנחנו רואים את התרנגולת זזה. שבת עם נאכול. ממשיכה לזוז. מוותרת על האוכל. זה התרנגולת אוכלת אבנים. אוקיי, התברר שיש דידוס על השרת. כרגע אין, שומע? כרגע אין דוס, אין דוס כרגע. כן, כרגע אין דוס, כנראה שזה נגמר. אז אני מציע להם להיכנס כמה שיותר מהר, שמעתי שעכשיו יהיה... אוקיי, הקבוצה...